שלום לכם, ברוכים הבאים לתוכנית שלנו, קסם הקריסטלים, חיבורים אנרגטיים. לי קוראים ריקי חן יונתן ואני בהתרגשות שיא. אנחנו נמצאים כאן עם הקריסטלים, ואני רק אראה את החברה הראשונה שמתייצבת כאן ואנחנו רואים אותה. קריסטל שקוראים לו רוס קוורץ. השולחן הזה, אתם לא כל כך רואים את זה בשידור, אבל השולחן הזה אפוף ומלא קריסטלים. הנה, אתם כן רואים קצת, יוצא מן הכלל. אנחנו נדבר היום על קריסטלים, אנחנו ננסה ללמוד ולהבין מה הסיפור שלהם, איך הם תומכים בנו בתהליכי החיים שלנו, אבל רק לפני זה אני רוצה להגיד שאם אתם צופים בתוכנית כרגע ויש לכם בבית קריסטלים, רוצו ותביאו אותם, שיהיו לידכם, כי אנחנו נרצה לעשות משהו עם הקריסטלים בהמשך התוכנית. אז אני חושבת שלפני שאנחנו מתחילים ולפני שאני מספרת עליי, אני רק עוד קצת רצה להבין ולהסביר ולספר איך החבר'ה האלה הגיעו אלינו, ואולי אחר כך קצת עליי וקצת עליכם. אלה מכם שרוצים להיכנס לשידור ושאני אדגים לכם מה זה קריאה בקריסטלים, זה גם יהיה אפשרי, תהיה שיקופית שרצה ותוכלו להתקשר אלינו, אבל עוד לא. קודם אני רוצה לספר לכם מי אנחנו. אז מי אנחנו? אנחנו קריסטלים. קריסטלים הם מינרלים אנרגטיים, נולדו לפני מלא שנים בקליפת גרעין כדור הארץ, בתהליך שבאנגלית אנחנו קוראים לו התגבשות, crystallization. זאת אומרת, זה המוצר היחידי שיש לנו בטבע, שבעצם מתוך איכשהו התהווה, איכשהו נולד, איכשהו נוצר, crystallization, הייתה לבה, נכנסה, יצאה, ובסופו של דבר נוצרה התגבשות סביב כימיה, מינרלים שהיו בשטח, ובתוך ההתגבשות הזאת נאגרה אנרגיה. ואנחנו כאנושות למדנו עם השנים, אני מניחה את זה, עם השנים למדנו לקחת את האנרגיה הזאת ולתעל אותה לטובתנו. מה שאני רוצה לעשות בתוכנית הזו זה קצת לספר לכם להבנים וגם מה אנחנו יכולים לעשות איתם. אז טיפה היסטוריה. הקריסטלים עמדו פה לשירותנו, לשירות האנושות מאז ובעולם. אם אני רוצה לדבר אצלנו ביהדות, היה לכהן הגדול, לאהרון, היה כאן את האפוד. באפוד היו 12 קריסטלים, ולמעשה כל קריסטל ייצג את אחד משבטי ישראל, והרי אנחנו יודעים שלא היה אז לא פקסים ולא טלפונים ולא אינטרנט וכל הפטנטים, אפילו לא המדיה הזאת שכרגע אני מדברת איתכם, כל אלה לא היו. והדרך שכן הייתה, זה הוא פשוט לחץ ותקשר עם השבטים. ככה זה היה, כי הקריסטלים הם מוליכי ידע, מוליכי אור, מוליכי אנרגיה. אז זה פעם. בהרבה תרבויות אנחנו שומעים על הקריסטלים, השורים, הבבלים, המצרים, יש המון אמונות, יש המון מידע שכתוב על מה עשו איתם. אבל הבום הגדול של הקריסטלים, אני רוצה אולי להראות את זה ולהסביר. הבום הגדול היה כשהייתה לנו המהפכה התעשייתית עם ההתפתחות ועם הגילוי של הצורן. ולמעשה, אם תחשבו היום בתעשייה, על קרן לייזר, למשל, הקרן האדומה הזאת שאנחנו מכירים. אז מה זה קרן לייזר? קרן לייזר זה בדיוק מה שראיתי לכם קודם, זה הקוורץ, כאשר היא מוליכה על הרובי, האבן האדומה, אחת מאבני החושן, האודם, ואז למעשה יש לנו את הקרן לייזר. ובמהפכה התעשייתית השתמשו בקריסטלים, בשעוני קוורץ, במאיץ הגדול, במערכת הצפנה של מחשבים. אני באה מעולם המחשבים, תכף נספר לכם עליי. אז הם היו כאן. בערך 100 שנים האחרונות, יותר ויותר אנחנו מבינים ועושים איתם דברים. נתחיל בפשוט, אנחנו מתקשטים איתם כתכשיטים. זה לא סתם, זה לא כי זה מתאים לי בצבע היום לבגד הזה. יש שם אנרגיה, כי אגורה אנרגיה, ואפילו אינטואיטיבית אנחנו מחברים אליה. אז זה היה 60 שניות איך הם נוצרו. אני חושבת שזאת משבצת של טלוס ישראל, המשבצת שאני נכנסת אליה לשידור, אז אני חושבת שאני רוצה לספר על טלוס ישראל. אני עוסקת בקריסטלים במסע הרוחני ובמסע האנרגטי שלי כבר 16 שנים.
והייתי נורמלית פעם, ניהלתי בנק, ניהלתי משאבי אנוש בבנק, יש לי תואר שני במנהל ותקצוב, עשיתי את כל הדברים הנורמליים, ובאיזשהו שלב אמרתי, אוקיי, מה עוד יש שם בחיים? והתחלתי ללמוד כל מיני דברים מתחום הרפואה האלטרנטיבית, אני מעדיפה לקרוא לזה רפואה אינטגרטיבית, כי זו רפואה שמשלבת. אז למדתי ואני מאסטר ברייקי ורובדה ועוצמת הרקוד, ואיזה טכניקה שאתם רוצים לחשוב עליה הייתה בדרכי. ואת הקריסטלים פגשתי לפני 10 שנים, ושם זה קרה, שם החיבור. אבל לא להתבלבל, קריסטלים לא עושים את העבודה עבורנו. קריסטלים זה עולם שלם. מי שיעלה לשידור ויגיד כמה סוגים שונים של קריסטלים הוא חושב שיש, מקבל ממני צ'ופר. זאת אומרת, זה בלהבין את העוצמה ואת הגודל של הדבר הזה. אז טוב, ברח לי המוח, מה רציתי להגיד? זה עובר בשיעור, כי כשאני מלמדת, אני מנחה קבוצות, ואני מלמדת עבודה אנרגטית, ואני מלמדת איך עובדים עם קריסטלים, איך עושים הילינג קריסטלי. זה עובד מאוד יפה, ופה ברצף הזה אנחנו מתרגשים. דרך אגב, יש להם עוצמות מאוד חזקות, אז הם קצת אפילו מבלבלים אותנו. אני הייתי רוצה לדבר מה אני עושה עם קריסטלים ואיך נוצר החיבור לטלוס. יש לנו קריסטלים בתכשיטים, יש לנו קריסטלים באוספים, אנחנו לומדים קריסטלים, אנחנו עושים הילינג עם הקריסטלים, ויש לי חוויה כבר הרבה שנים שלמעשה, הרי הקריסטלים הגיעו ממכרה מסוים, קראו אותם, בדרך כלל הוציאו אותם מהאדמה. הרוב, לא כולם, חלקם זה שרף של עץ וחלקם זה מטאוריטים, אבל בגדול הבאנו אותם מהאדמה, ולמעשה אני מרגישה שאנחנו באיזשהו מקום קצת מדללים את העוצמות ואת הכוח של גאיה, של אימא האדמה. אנחנו מתישים אותה, כמו שאנחנו גם מדללים את הכוחות שלנו, ולעיתים אנחנו אפילו עושים אביוז יתר באדמה. אז מה שאני עושה כבר בערך 6 שנים, זה אני מחפשת מקומות שזה ראוי לעשות את זה, ואני מטמינה קריסטלים באדמה. כן, מה זה אומר? זה אומר שאני מקשיבה לראות מה דורש, מקום מסוים, בית חולים, כפר נוער, קיבוץ, יער מסוים. אני מנסה להבין מה החיבור ומה יחזק את האדמה, ובעצם אנחנו עושים טקס. והטקס הזה יש לו הדדיות, כי את הטקס אני עושה עם אנשים, עם ילדים, ובטקס הזה בעצם אנחנו עוברים תהליך ריפוי, ואנחנו תומנים את הקריסטלים באדמה, זורעים, או אם תרצו שוקלים באדמה את האנרגיה ומחזקים בחזרה את האדמה. כשעשינו את זה, חיזקנו את האדמה, חיזקנו אותנו. וכאן בעצם החיבור לטלוס, כי בערך לפני 1.5 שנה, חברה יקרה שגרה איתי בגדרה, ורד לוי, אמרה לי, תשמעי, את יודעת, יש טלוס ישראל, הם עושים דברים, גם עם אבנים. אמרתי, אוקיי, לא לגמרי מכירה, נכיר. ונפגשנו. התחלתי ללכת לתהליכים שהם עושים, והקריסטלים התחבבו עליהם, ואנחנו ביחד, הרבה מהתהליכים ומהטקסים שאני עושה להטמנת קריסטלים, זה יחד עם טלוס ישראל שעושים עבודה יוצאת מן הכלל לאחדות, לחיבור, לאור. אז א', באמת זה הזמן וההזדמנות להודות לכם, לאיילת ולמירה ולטלוס בכלל. וזה גם הזדמנות להגיד שכל אחד מאיתנו שנמשך לקריסטלים, שהקריסטלים מדברים אליהם, זה לא סתם, אז אנחנו מקשיבים להם. כל זה למעשה היה פתיח, ועכשיו אם יש תוכנית, אם יש מישהו לשידור נתייחס, אם לא, אני רוצה אולי לדבר איתכם על שאלות נפוצות שיש לאנשים עם קריסטלים. והשאלה הראשונה זה ששואלים אותי הרבה פעמים כשאני עושה קריאה בקריסטלים, תגידי, יש קריסטלים רעים? יש קריסטלים שהם לא טובים? אפשר לשים אותם ביחד? זו שאלה שעולה המון. אז לא, התשובה היא מאוד ברורה, אין קריסטלים לא טובים, כי בפרוסס, בקריסטליזיישן, בתהליך שהקריסטלים
התהוו, זאת רק אנרגיה טובה. אז אין קריסטלים שהם לא טובים, כי זה כימיה ופיזיקה מאוד מעודנת ומאוד מדויקת. מה שכן, יש ידע, וזו השאלה הבאה, יש ידע, בכל קריסטל יש לו איזשהו סיפור, יש את סיפור ההתגבשות שלו, והיות והוא משקף את העולם שלנו, אז למשל, אם אני רוצה לקרקע את עצמי, אני קצת מרחפת, אני קצת מבולבלת, אני קצת לא יודעת בדיוק מה הולך לקרות ואני קצת לא מאופסת, אז למשל, אני אקח קריסטל כזה, נראה שאני אציג אותו יפה במצלמה שיראו אותו. אמונייט קוראים לקריסטל הזה, שהוא אם אתם יכולים לראות זה סוג של חילזון, והוא מביא למשל אנרגיה של יציבות, אנרגיה של בלנס, הוא מביא את האנרגיה של זה אבן מאובנת שהתאבנה, אז הוא מבין את החוסן הזה, את הביטחון הזה. זה אם אני קצת מרחפת מדי או מבולבלת או מבועלת וצריכה לחזק את צ'קרת הבסיס. לחילופין, אם אני יותר מדי תקועה ויותר מדי מקורקעת ויותר מדי לא זזה ימינה ושמאלה וקצת תקועה ואני צריכה קצת עברור, אז יכול להיות שאני אקח אבן כזאת, אם רואים אותה, שקוראים לה אמתיסט, והאמתיסט היא כבר הולכת למקום אחר, היא הולכת לצ'קרה של העין השלישית, ומאפשרת לי את הוויז'ן, את הדמיון, את הפתיחות, את הלראות קדימה, את הלראות מעבר. זאת אומרת שהקריסטלים, אני עכשיו רוצה קצת להסביר איך זה עובד, הקריסטלים הם תדר אנרגטי, ומה שאנחנו עושים, אנחנו חוברים לתוך התדר. ועוד טיפה אני צריכה להסביר עוד משהו, אני מניחה שהקהל שלנו ומי שצופה בנו כרגע מכיר את הנושא של צ'קרות. אז יש לנו צ'קרות של מרכזים אנרגטיים, אני התחלתי בבסיס אבל לא כל כך רואים, אז יש לנו בסיס ויש לנו את צ'קרת המין ומקלעת השמש, יש לנו את הלב ואת הגרון ואת העין השלישית ואת הכתר. כל צ'קרה כזאת יש לה 4 תפקודים, יש לה תפקוד פיזי, צ'קרה זה גלגל, סנסקריט, גלגל, מעגל אנרגטי. אז יש לה תפקודים פיזיים, יש לה תפקודים רגשיים, יש לה תפקודים מנטליים ויש לה תפקודים רוחניים או אנרגטיים אם תרצו. והצ'קרות בעצם, אם נלך עוד טיפה ונסמיר עוד משהו, יש לנו הילה, יש לנו את הגוף הפיזי שלנו, וסביב הגוף הפיזי שלנו יש לנו שכבות אנרגטיות, שדות אלקטרומגנטיים, גופים עדינים, הילה, אאורה, איך שתרצו תקראו לזה, זה אותו דבר. ולמעשה כל שכבה כזאת היא מחוברת לצ'קרה. אנחנו כולנו למעשה גוף פיזי, מלווה בגופי אור, וזה תדר, והקריסטלים מתכתבים עם התדר של העילות שלנו. אז אם אני בוחרת שרשרת מסוימת לשים, אז כן, אפשר לחשוב למי שפחות מבין אנרגיות שזה, זה מתאים לי בצבע וזה, אבל לא. זה מתאים באנרגיה של מה שרציתי היום. למשל, אני כרגע נמצאת בשידור, זו פעם ראשונה שאני בשידור מהסוג הזה, חוץ מהסרטוני וידאו שיש באתר שלי, ששם עשיתי מלא הכנות, פה זה ככה, תיכנסי וזהו, אז יש התרגשות. אז אני אביא קריסטל שהוא, אני לא יודעת אם רואים, אבל אני אביא קריסטל שהוא כחול, אם אפשר לעשות קלוז-אפ, ואם לא זה בסדר, אני אביא קריסטל שהוא כחול, והוא יתיישב על קריסטל שהוא לבן, שהוא קוורץ, כי שני הדברים האלה ביחד, הכחול של האבן המסוימת הזאת, לצורך העניין, קוראים לה אפטייט, שמדברת על איזון, אז הכחול יחד עם הלבן, יופי, אני רואה שהצליחו לעשות את זה בקלוז-אפ, אז תודה רבה. שני הגוונים האלה עוזרים לי להיות מקוילת ושצ'קרת הגרון שלי תתפקד בסדר, לא מהר מדי, לא לאט מדי, לא בבלבול, שאני אהיה בבלנס מוחלט של מה שאני צריכה לעשות. אז האבן לא עושה לי את העבודה. אני עושה את העבודה, אבל אני נתמכת בתדר, אני נתמכת בידע. זה ככה ב-60 שניות איך זה עובד. השאלה אחת שהייתה אם יש אבנים לא טובות, אמרתי שאין כזה דבר, אבל יש אבנים שהן מותאמות סיטואציה. כמו שהסברתי, אם אני צריכה עכשיו שהתקשורת שלי תהיה רגועה,
אז אני לא אשים כאן קריסטל אדום, כי אדום יביא את כל האש ואת כל הרעש ואת כל הבלגן, אני צריכה משהו מרגיע. אז אנחנו בתדר הזה מתחברים. אולי עוד אני אגיד משהו לאלה מכם שיושבים עם קריסטלים וקיבלתם מתנה ואתם לא יודעים אם זה טוב לכם או לא טוב לכם, והשאלה המקבילה לזה, שהרבה פעמים אנשים שואלים אותי, אני רוצה לקנות למישהי מתנה, קריסטלים, אני יודעת שהיא מאוד אוהבת קריסטלים, מה לקנות לה? ואז אני אומרת, תשמעו, תלכו לחנות קריסטלים, אני לא יודעת אם מותר לי להמליץ, אבל מותר לי להמליץ, אני מחליטה שמותר לי. אני מאוד אוהבת לקנות בסטונג' קריסטלים ברמת גן, ליד הבורסה. אני למדתי אצלהם, ההתחלה האנרגטית שלי, תכף אספר לכם הייתה שם, אבל זה לא משנה. נכנסים לחנות, יש מלא אבנים. אז יש פתקים ויש ספרים ויש כוונה, והכי אני אומרת, מעבר לכל הידע, אני אומרת את זה, אפילו בשיעור ראשון של קורס קריסטלים אצלי, אני אומרת, השיעור הראשון הוא הכי חשוב, כי הוא שיעור של האינטואיציה, אחר כך הידע. אז מה אני אומרת? אם יש לכם במיינד שלכם שאתם רוצים להביא אבן מתנה למישהי שהיא פותחת עסק, או מישהי שהיא עברה דירה, או מישהי שמתחתנת, או מישהי שמתגרשת, או מישהי שמתגייסת, או מישהי שיש לה בת מצווה, או מישהו שנוסע לרילוקיישן בחו"ל, זה לא משנה, תתחברו למטרה, תתחברו לבן אדם, ותסתובבו בין האבנים ותראו מה מדבר, הקריסטלים מדברים, כל הזמן מדברים, כל הזמן אומרים לנו דברים. אז תהיו בקשב הזה ואתם כבר תבחרו. וגם לפעמים, כמו מתנה אחרת, אפשר לחשוב מה אני אוהבת. כי סביר להניח שאם אני אוהבת, נגיד את הקריסטל הזה, ואני מראה אותו כי הוא קריסטל מדהים, אם אפשר לעשות קלוס-אפ לקריסטל הזה, אני מאוד מאוד אשמח. יפה, בדיוק, אנחנו רואות אותו. לקריסטל הזה רואים, אנחנו גם רואות וגם רואים. לקריסטל הזה אנחנו קוראים קיאנייט, היא כחולה, מן הסתם אתם שמים לב שאני אוהבת אבנים שהולכים עם הכחול, כי אנחנו מדברים על צ'קרת הגרון ומעלה, ואז הקיאנייט הזאת יש לה תפקיד, בהיסטוריה שלה יש לה תפקיד שאנחנו קוראים לו גישור. זאת אומרת, אם אני בסיטואציה של מאבקי כוח, או לקוח שלי, או תלמיד, או מטופל במאבקי כוח, וצריך לגשר בין מצב של חוויה של אין לי למצב של חוויה של יש לי. המיינד שלי צריך להיות שם, הכוונה שלי היא צריכה להיות שם, ואז הקריסטלים באים כתמך. אז אני לא אקח קריסטל שמתאים לגישור, אם אני צריכה בעצם קריסטל שיביא לי עכשיו את שיא המרץ ואת שיא הריצה, כי אני צריכה להספיק משהו. אז אני צריכה קריסטל אחר ולא... אז על זה יושב ידע, דיברנו על מתנות, אז תקנו מה שאתם אוהבים, קודם כל, או תחשבו על המטרה של הבן אדם, תמיד אפשר להתייעץ בספרות ובאתרים ובספרים, אבל אני הכי אוהבת, מה שיושב בבטן זה הכי נכון. אז בוחרים מתנה, אני חושבת שיש לנו שאלה תוכנית, עלייה לשידור. אני אמשיך, ואם יש לנו משהו לשידור, אז בסדר. אני רוצה לדבר קצת על... יש לנו שידור? נהדר. אז ניקח אותה? אוקיי. אז אנחנו עולים לשידור חי כרגע, אז אני קצת חדשה גם בזה, שאני עונית. הנה, עשיתי את זה מקסים, ואני מדברת בקול נורמלי. להגביר את הקול. אוקיי, שלום, עם מי אני מדברת? את מדברת עם ורד לוי מגדרה, מה העניינים, ריקי? איזה מצחיק עולת. איזה יופי שאת מתקשרת, ורד, תודה רבה. מה, בואי, תשמע אותך. אז קודם כל אני רואה אותך, אני שומעת, יש מעט, אמנם ראיתי את כל השפע, ורציתי ככה גם לעלות לשידור, לפרגן לך, לספר... מה את רוצה לספר? אני שומעת אותך ואותי ביחד. אני רוצה לספר קודם כל על הקריסטלים, על התהליך המופלא שהם עושים. אז רגע, אני רק רוצה להגיד לך שבדיוק לפני, אני לא יודעת אם היית מתחילת השידור, אבל סיפרתי שאת סיפרת לי על טלוס, שבזכותם אני בעצם במשבצת הזאת, ובזכותך אני יודעת שיש טלוס, אז אפרופו קרדיטים. אבל את יודעת מה הייתי רוצה? תגידי לי אם זה מתאים. אם מתאים לך לדבר דווקא, אני עוד לא הגעתי לדבר על זה, על הקשר
שיש לה קריסטלים עם הילדים, איך ילדים חווים אותם, אם זה בסדר לך. זה בסדר לגמרי. אז בואי תעשירי אותנו. אז קודם כל, קריסטלים אני מכירה וזוכרת ככה ב7 שנים האחרונות, וב4 שנים האחרונות חברתי אלייך והעמקתי בקריסטלים, וביחד וקצת לחוד חשבתי לקחת אותם לעולם של חוגים לילדים, שזה באמת משהו ייחודי שעדיין הוא לא נדוש בארץ, והחלטתי לקחת את הקריסטלים למקום של חוכמת הלב. אז בואי תספרי לנו מה את עושה איתם עם הילדים. מה שאני עושה עם הקריסטלים זה קודם כל מחברת את הילד לתקשורת תוך אישית ובין אישית, מתוך העולם של הצבע והחומר של הקריסטל, כי בעיניי הקריסטל, לפחות כמו שחווים אותו ילדים, זה הדבר הכי אנרגטי והכי פיזי ביחד. זאת אומרת, אין שום דבר פיזי ואנרגטי שחברו ביחד כמו הקריסטלים. אז בעצם בפועל אני רוצה להבין, את הולכת, יושבת עם ילדים בגנים או כן, יש לי קבוצה כבר שנה באיזו שנה שלישית, שהם בגילאי 3-4. כאלה קטנים. כן, הם בני 3-4, ויש לי יותר קטנים ויש לי הרבה יותר גדולים, ואני בוחרת נושא שאני רוצה להעצים בנושא של רגש, כמו סבלנות והקשבה וחברות, ואני בוחרת את הצבע שהכי מעצים את הנושא, ואני בפינאלה מביאה להם את הקריסטל כדי לחבר את זה ולהרגיש את זה, איך זה מרגיש. איזה מקסים, זה מתלהבים. זאת אומרת, הילדים יודעים לחבור גם לנושא דרך הסיפור, ובסוף הם מחכים לפינאלה האנרגטית הפיזית שמחברת אותם לקריסטל, שהוא למעשה תוצאה של הכל. וואלה, תודה רבה ורד. עוד משהו? את פשוט קריסטל אחד גדול בעצמך, ואת יודעת את זה. תודה רבה לוורד, ואם ורד יורדת... תודה. ואם ורד יורדת מהשידור, אז עכשיו אני מורידה את זה. אוקיי. ואני רק רוצה להגיד שסיפרתי לכם קודם על הטמנת קריסטלים שאני עושה, אז באחד מהתהליכים לפני כ3 שנים, ורד ואני עשינו פרויקט שלם, אולי באחד התוכניות הבאות אני לסרטון של זה בגן בילו בגדרה, אני גרה בגדרה, בגן בילו בגדרה אספנו מלא ילדים מהבית ספר, מהבתי ספר, ילדים, הורים, סבתות, ועשינו חגיגה ענקית בגן, טמנו שם קריסטלים, ואני אביא בהזדמנות הסרטון הזה, או אם תרצו אחר כך תהיה שקופית של האתר שלי, תוכלו להיכנס ולראות את הסרטונים האלה של עבודה והילדים עם הקריסטלים, זה פשוט... ילדים באמת מאוד מאוד מחוברי קריסטלים. יש לנו גם ילדים באולפן, שאולי נמחיש לכם את זה בלייב, כאילו מה שנקרא במקרה, יש לנו כאן נערה צעירה, שאת מצטרפת אלינו, כן? יאו, איזה כיף, אז אנחנו נעשה את זה ממש בלייב. מה זה לא מתואם? זאת אומרת, נכנסה כאן... מאיה, ווואו, ואיזה אבנים, ואמרתי, אוקיי, אנחנו נכניס אותך לשידור, אז זה מאוד מתאים שזה, בואי, יקירה, איזה כיף. בואי, שבי איתנו. יואו, אני מתרגשת, כי אני בחיים לא ראיינתי נערה בטלוויזיה, אז רואים את שתינו? אני אזוז ותתקרבי אליי, שיראו אותך, כי את יפה. הנה, רואים אותך. רואים אותך? לא. בואי עוד טיפה אליי. עוד טיפה. זהו, עכשיו רואים את שתינו מקסימות. אז מאיה, את נכנסת ואת ראית אותי מתארגנת, ואני אשתף שביקשתי ממך אם את מוכנה לשאול, וזהו, ולא עשינו חזרות. אז עכשיו אנחנו עושים את החזרה למה יראו. אז את מכירה אבנים? לא. אוקיי. אני מכירה, יש כל מיני אבנים שמוכרות לי, אבל אני לא יודעת. תכונות, יש כל מיני... את מתאימה לי, את בדיוק מתאימה לי. אז איך זה נראה השולחן הזה? מגוון. מגוון, מילה טובה. ובתוך כל השולחן הזה יש אבן מסוימת, קודם כל אם יש לך שאלה בכלל, על אבנים, כאילו מה הסיפור? או אם יש אבן מסוימת שאת אומרת, זאת מאוד מוצאת חן בעיניי, מה הסיפור שלה? אז תקחי את הזמן.
בעוד מאיה מסתכלת, אני אספר שאחד הדברים שפיתחתי נקרא קריאה בקריסטלים. קריאה בקריסטלים נראית בערך ככה, לקוח או לקוחה יושבים איתי, יש לנו שולחן מלא אבנים, והלקוחה בוחרת, או הלקוח הם בוחרים לא אבן אחת, אנחנו עם מאיה נדגים את זה על אבן אחת, אבל בחרת, לא מפתיע בכלל, תכף אני אגיד לך מה בחרת, אבל תחזיקי אותה, תחווי את האנרגיה שלה. הלקוחות בוחרים לא אבן אחת, הרבה אבנים, ולפי מה שהם בחרו, איך שהם סידרו את הקריסטלים, בעצם אנחנו עושים מה שאני קוראת קריאה בקריסטלים, ואני רק צריכה לחדד, קריאה בקריסטלים היא לא חיזוי עתיד. יש אנשים שחוזים עתיד וכבודם במקומם מונח, זה לא מה שאני עושה. בקריאה בקריסטלים אני מדברת על האנרגיה, אני מדברת על דפוסי החיים שלנו, אני מדברת על האנרגיה שמשתתפת במשחק החיים שלנו, ואם יש פרדיגמות שאני תקועה בהן בשביל לזוז הלאה, אני מדברת על תהליכים. לא בעוד חודש תפגשי מישהו באות רייש, זה לא הסיפור שלנו. ויש סיפורים כאלה והם נפלאים לצורך העניין, אבל אני יותר מתחברת לאנרגיה עכשיו. אולי, מאיה, בת כמה? 17. את ממש נערה, מקסים. זאת בתיכון ואת בחופשה. כן. מאיה בקטגוריה של הגיל שלה נופלת בספן הזה של מה שאנחנו קוראים ילדי קריסטל. אני מניחה שאתם מכירים, ואם לא, אני אגיד את זה כאן ב-60 שניות. יש לנו ילדי אינדיגו, התחילו להגיע בשנות ה-80, ילדי קריסטל התחילו להגיע בשנות ה-90, ילדי ריינבו התחילו להגיע בשנות 2000, ומ-2010 יש לנו כבר את הדור החדש, ילדי כוכב. מה שמאפיין את הילדים האלה, ואת שמעת שאמרו עליך פעם שאת ילדת קריסטל או ילדת אינדיגו, לא? מפה את אינטרנטית, נכון? מפה את הולכת לאינטרנט, את מקליקה ילדי אינדיגו, ילדי קריסטל, ונפתח לך עולם אדיר. אז אנחנו נשאיר את הסיפור הזה לפעם הבאה, מי שבקהל יודע, מי שלא, גם אתם מוזמנים. אז ככה, ילדי קריסטל זה מאיה נופלת בשנתונים ובקריטריונים, מאוד מחוברים לאנרגיית הקריסטל. בדרך כלל הם יאספו אבנים שאת לא, נכון? באמת יש לי כמה אבנים. יש לך? דפים קטנים כאלה שאני אוהבת. דפים זה טוב, יש לנו את הרקע של הים, אז זה מעולה. יש לי כמה. דפים. אני רוצה, אולי את תראי אותה רגע למצלמה, איך נעשה אותה ככה שיקלטו אותה יפה, רק רגע, אני רוצה שבאמת יראו אותה. כי יש לי סיפור מדהים, רואים אותה? נהדר. זהו. זאת הלארימה המפורסמת, לארימה. אפשר להפוך אותה ולראות גם את הצד השני שלה. רגע, יפה לנו. אוקיי, נהדר. תודה רבה, יש לנו צלם מדהים, רועי עושה כאן עבודה יוצאת מן הכלל שממקד אותנו ועוזר לנו, כי אנחנו לא מבינים כלום במצלמה ואנחנו מבינים באנרגיות. אז האבן זאת, לארימר, היא אבן ניו אייג'ית, ואז אני צריכה להסביר מה זה ניו אייג'. יש לנו אבנים עתיקות, למשל האמתיס, הייתה מאז ומעולם, אחת מאבני החושן, החלמה. יש לנו את הרובי, אודם, אחת מאבני החושן, היו מאז ומעולם. יש אבנים שאנחנו קוראים להם אבנים ניו אייג'יות. למה אנחנו קוראים לאבנים ניו אייג'יות? כי רק לאחרונה, ב-50, 60, 100 שנים האחרונות, גילו אותם. זה לא שהם לא, זה חדש. עכשיו, זה לא שהן באמת חדשות. נתנו להם שם ואת כל הדבר. כן, דומה, גילו אותם. הם היו, כי רק להתהוות לקריסטלים כדי שיתהוו זה מיליוני שנים. אז הם גם הגלרימר ועוד הקיאנייט שאני דיברתי עליה קודם, הם מתהווים מלא שנים. אבל אנחנו כאנושות, איך אני אומר את זה, עוד לא היינו פתוחים לאינפורמציה שהם מביאים. עכשיו, את אמרת שיש לך צדפים ואת אוהבת ים, ויש לנו ים ברקע. לארימר היא האבן שמייצגת את האנרגיה של הדולפין. כן. איך את עם דולפינים? מכירה? הייתי רוצה לשחות עם דולפינים, עוד לא יצא לי, אבל... אוקיי, לארימר מייצגת את האנרגיה, תראו, זה פשוט מדהים, לא תכננו. אמת, כאילו זה ענק.
כאילו היא לא בחרה את הרוז קוורץ, או היא לא בחרה את הטייגרה, היא בחרה את הלרימר, שזה אנרגיה דולפינית. הדולפינים חיות מאוד ידידותיות, מקסימות, מאוד אינטליגנטיות, יש להם תדר בתקשורת שהם מתקשרים איתנו, יש להם תדר מאוד גבוה, וזאת אבן שהיא נקראת נואג'ת, גילו אותה בערך לפני, אם אני לא מפספסת, 60 או 70 שנה, והיא קיבלה את השם לרימר על שם החוקר שגילה אותה. ובאמת היא מביאה את התדר של הדולפינים, זאת אומרת, אם אני עכשיו עם קבוצה ואני אעשה להם הנחיה של דמיון מודרך ומדיטציה של לצאת לים ולשחות ולפגוש דולפינים, לרימר תהיה האבן שאנחנו נעבוד איתם. נהדר, תודה רבה. אני רק בודקת, גם יונתן רוצה? או יונתן מתבייש? אוקיי, לפני שאת הולכת, יש כאן עוד משהו שמדבר אלייך, או עוד איזושהי שאלה, כאילו מה הסיפור, או שהיית רוצה לדעת? אצלנו יש לי שאלה, כל האבנים הטבעיות, כי נגיד אני רואה את זאתי שהיא לא... איזו שאלה. קודם כל תראי אותה, וזו שאלה מצוינת, שאלה נפלאה. גם אם הייתי משלמת לך מראש על השאלה הזאת, לא היית מביאה שאלה כזאת טובה. אוקיי, אז מה שאנחנו רואות כאן זה אבן שהיא נדחסה באיזשהו תהליך, הנה עכשיו אנחנו רואים את זה יפה מאוד, לתוך מרקם מסוים. אז היא באמת, האבן היא טבעית, אבל המעטפת שלה לא טבעית. אז אנחנו נסיר את זה כרגע, לאט לאט. ועכשיו אני אענה לך על השאלה. 99.9 של האבנים שאנחנו פוגשים בארץ, בחנויות, בתכשיטים, הם אבנים אמיתיות. אין אבנים מזויפות. מה שכן יש... נברות, כל מיני... מה שכן יש אבנים שעברו תהליך במעבדה שלמשל צבעו אותם. אז יש אבנים שצבעו אותם. שאני פחות אוהבת את זה, ואני לטיפול לא אקח אבן שצבעו, אבל כקישוט לפעמים כן. לא צריך, כי יש בטבע כל כך הרבה צבעים שאין צורך, אבל לפעמים צובעים אבן כדי שהיא תתאים לצ'קרות, דיברתי קודם על צ'קרות, או שהיא תהיה קצת יותר, כמו שאנחנו צובעות שיער, את לא, אנחנו, שתהיינה קצת יותר סקסיות ויותר יפות, אז צובעים. לפעמים יש אבנים שהן אבן שנוצרה במעבדה, ממש חיקוי לטבע שעושים במעבדה, אבל אין אבנים מזויפות, וחנות שמכבדת את עצמה, היא תכתוב, למשל בסטון אייג' קריסטלים, אם האבן הזאת היא צבועה, אז הם כותבים אבנים צבועות, כדי שאנשים ידעו, זה צבוע, אבל אין מלאכותיות או זיופים, אלא יש אבנים שעברו התערבות אדם, צבע, או מה שכן, בהקשר הזה יש לנו אבן שהיא גולמית, למשל, הנה אני מראה, יש לנו שידור, נהדר, עוד שניונת, יש לנו אבן שהיא גולמית, ויש לנו אבן שעברה ליטוש. זאת אותה אבן, אם את רואה, מילא הצופים לא רואים, אבל את רואה, זו אותה אבן, אבל בליטוש רואים קצת יותר יופי, למרות שהם אותו דבר, הם אותה אנרגיה, אז בליטוש ובליטוש חכם אנחנו רואים קצת יותר דברים. וואו, מאיה, עכשיו מגיע לך פרס, בואי תקחי מכאן אבן, מתנה, הבטחתי למאיה שאם היא תהיה אמיצה והיא עולה לשידור, אז היא יכולה לבחור לקריסטל מתנה, אז בואי תבחרי לך. נראה מה לקחת. וואו, אוקיי, מעניין. אז האבן שלקחת קוראים לה אגד ג'אוד, זאת תופעה, והיופי של התופעה הזאת שמבחוץ התורה לא משהו. אבל אם אנחנו מסתכלים פנימה, אנחנו רואים את כל היופי, את כל הנצנצים, את כל היופי הפנימי שלנו, וזה בדיוק מי שאת. את במקרה גם יפה מבחוץ וגם מבפנים, אבל חן. איזה יופי, זו המתנה שלך. יונתן, אתה גם תקבל אפילו שלא באת לשידור, בסדר? נפלא, נהדר. והשם שלך יקר בעיניי, כי לבת שלי קוראים מאיה, והשם של המשפחה שלי זה כמו של אח שלך זה יונתן, אז יש לנו חיבור משפחתי, קרא לנו פה אינסטנט. תודה רבה, זה הולך איתך. תודה רבה. תודה רבה, איזה כיף. יש לנו שידור. נפלא, נפלא, יש לנו מרואיינת בשידור. בסוף אני אתאהב בפונקציה הזאת, ואני לא רוצה לזוז מהאולפן רואי, אני פשוט אשאר כאן. טוב, שלום, עם מי אני מדברת? הלו? הלכה לי לאיבוד? או שאני עושה משהו לא בסדר? הלו?
כן, ריקי. יופי, חזרת אלינו, אני מתנצלת. כן, עם מי אנחנו מדברים? שמי שרית. שלום שרית, מה שלומך? ברוך השם. אוקיי. אז למען השיקוף והשקיפות אני אספר שאנחנו מכירות אינטרנטיות. אני אספר שנפגשנו בשקטי לפני כחודש, ושם עשינו טקס של הטמנת קריסטלים, נכון? כן. ומה שהיה מעניין מעבר לטקס ולעבודה הנפלאה שעשינו עם בנות המצווה, שאת הלכת עם איזשהו גנרטור שפחות התחברת אליו ועשינו חלף. ועכשיו הבמה שלך שרית. אני שמחה שהגשת לשידור. תודה, תודה. קודם כל רציתי לענות על השאלה שלך לגבי כמות הקריסטלים. יש בערך כ-5,000, אני בטוחה שיש כבר יותר. אוקיי, אז אנחנו לא מתואמות בתשובה, אבל את בכיוון, את בכל מקרה תקבלי את הפרס. יש 6,000, רגע, שנייה, נדייק לך. יש 6,600 סוגים שונים של קריסטלים, אז את בהחלט בכיוון. הרבה פעמים שאני שואלת שאלה כזאת בפורומים או בקורסים או בהרצאות שאני נותנת, אז אומרים 100, 200, אני אומרת לא יותר, אז זה כבר במיליון. אז את בהחלט בכיוון, יפה מאוד, נכון. וזה אומר, 6,600 זה אומר, את יודעת מה זה אומר, שרית? לא. זה אומר שכל אחת מהם יש לה הרכב כימי ומבנה פיזי שמדייק רק אותה. זה כמו שאם לי יש 2 בנות, כל אחת מהן אמנם שייכת למשפחה שלי, אבל כל אחת מהן, השם שלה והאיכות שלה היא אחרת. אז ה-6,600 זה בא ואומר, כל אחת מהן הן משפחות, הן חמולות וכדומה, אבל כל אחת היא יחידה ומיוחדת גם עם האנרגיה שהיא מביאה. אז אוקיי, ענינו על השאלה. ומה עוד את רוצה לספר לנו? או לשאול? אז לשאול בעיקר. מצוין, תודה. אני מאוד מאוד מתחברת לקריסטלים, אני לא יודעת אם זה לצבע, לצורה, לאבן, לוקח לי שעות לבחור אבן והם פזורים בכל רחבי הבית. מצוין. ולפעמים אני משתמשת בהם, לפעמים לא, לפעמים במודע, לפעמים לא במודע, אבל עכשיו אני בתקופה שאני מחפשת עבודה ואני קצת יותר עובדת על עצמי ואני רוצה להתחבר יותר לכיוון הזה של שפע, להזמין לחיי שפע של עבודה, של פרנסה, של אהבה, לעשות משהו שאני אוהב וכיף. ורציתי לשאול אם יש איזשהו קריסטל ספציפי שכדאי לי לעבוד איתו. אז התשובה היא כן, אבל אני רוצה להגיד משהו בפתיח שלא אמרתי קודם, והשאלה שלך מזמנת אותי לענות את זה, וזה אומר ככה. אנחנו ישות אנרגטית והקריסטלים ישות אנרגטית, הם כלי שעוזר לנו בעולם החומר להשיג את הדברים שאנחנו רוצים. לחילופין, הם עוזרים לנו בעולם הרוח. אנחנו שומרים עליהם בעולם החומר כי הם לא יכולים לשמור על עצמם. הם עוזרים לנו בעולם הרוח. מה אני מתכוונת? שאם את כרגע בתהליך של מציאת עבודה, אז בואי נתחיל טיפה אחורנית ונדבר טיפה על תואר המילה ותואר השפה. את לא מחפשת עבודה. העבודה הנכונה בדרך אלייך. קודם כל נתחיל קצת, את יודעת, בתואר המילה ובמקומות כאלה. את מוצאת את העבודה המאוד מדויקת לך, כי עבודות יש בשפע, אבל את רוצה למצוא את העבודה שהיא נכונה לך, שהיא מעניינת אותך, שהיא נכונה לתחום העניין וההבנה והיכולת שלך, ושכמובן גם תביא את הפיננסים שנקנה את העגבניה במכולת, מה שנקרא, ונהיה בתודעה של שפע. אז זה קודם כל ברמה האנרגטית, הקריסטלים מתחברים למקום ולהוויה שאת נמצאת. אז כן, יש כמה קריסטלים ואני אדבר עליהם אחד. רואי, אני צריכה שאם אפשר טיפה להראות את המצלמה, אני גם אגיד את השם. אלו מכם שמקשיבים, אתם יכולים לרשום ואחר כך להיכנס לאתר שלי ולחפש את המידע או לכתוב לי ותקבלו מידע נוסף. אז הקריסטל הראשון שאני רוצה להראות זה הטייגר איי, עין הנמר, ולמעשה הוא עוזר לנו במיקוד המטרה. זאת אומרת, קודם כל אני צריכה להגדיר מה אני רוצה, איזה סוג עבודה, או אהבה, או מערכת יחסים, או שפע, או כל הנושא שדיברת עליו, אז קודם כל אני צריכה להיות בהגדרה של סימון המטרה של איפה אני בכלל רוצה להיות. אז הטייגר איי
היא הראשונה, יש לנו עסקה כמעט משולש קדוש, מה שנקרא. אז הטייגר איי היא בסימון האורביט, בסימון המטרה. בסדר? את מכירה את הטייגר איי? אני מחזיקה אותה כרגע ביד שלי. באמת? שיחקנו אותה בלי לתאם אפילו. אוקיי, זאת הראשונה. האבן השנייה היא פצפונת, ואני לא יודעת אם את מכירה אותה, אני אראה אותה כאן, היא ממש ממש פצפונת, אז אני אומר את השם שלה, קוראים לה אגת תורתלה. אגת? גם אותה יש לי. יפה לך, אז תצרפי אותה לחבורה שלך, כי התפקיד של האגת תורתלה זה once סימנתי את המטרה. היא לא עוזרת לי לסמן את המטרה, זה לא התפקיד שלה, היא נחשבת אצלנו כאבן ההצלחה. אבל ההצלחה זה לא מאיזשהו וודו ובבלה וכאלה, ממש לא. once סימנתי לי את האורביט של המטרה, של מה אני רוצה, ולכן חשוב הוויז'ן של לאן אני הולכת, אז once סימנתי לי את המטרה, התפקיד של האגת תורתלה זה לשמור עליי בתוך המסע הזה, בתוך האורביט הזה. זאת אומרת שאם להשגת המטרה שלי צריך גמישות, אז אני אביא את האנרגיה הגמישה שלי. אם למען המטרה הזאת צריך סבלנות, כי לפעמים צריך סבלנות, אז היא מחזקת לי את התדר של הסבלנות. אם למען אותה מטרה שסימנתי קודם, אם אני צריכה, מה אני אגיד, חוצפה, אז כן, אז קצת חוצפה, איך שסבא שלי אומר, יכולה לעזור לנו. אם אני צריכה רגישות, זאת אומרת, התפקיד של האגת תורתלה זה once סימנתי לי את האורביט שלי, היא שומרת אותי בתוך הקו של איפה אני רוצה להיות. ועוד פעם, נורא חשוב לי לחדד את זה, בגלל שזה טלוויזיה, אצלי בקורסים אני מחדדת את זה מאוד, או אצל הלקוחות. הקריסטלים לא עושים אצלנו את העבודה, והם לא עושים עבורנו את העבודה, הם מתחברים לתדר שלנו. עכשיו, קריסטל נוסף מאוד חשוב במשולש הקדוש הזה, רואים, מאוד הייתי רוצה שנראה את הקריסטל הזה, ככה תתקרב אליו ותתקרב אליו, ועוד טיפה ועוד טיפה ועוד טיפה, בום, יופי, נפלא. את מזהה אותה? כן, בהחלט מצאתי אותה. איך קוראים לה? זה הסיטרין. יפה לך, דוספואה, הסיטרין, יפה לנו. הסיטרין נחשבת לאבן שאנחנו קוראים לה אבן שפע. שוב, רק להגדיר במה שנקרא במאמר מוסגר, זה לא סשן על שפע, אבל כשאנחנו מדברים על שפע זה לא 2 שקל או יש לי או אין לי בבנק, אלא זה התודעה שלי, זה המיינד שלי, של תודעה של יש, של הזרימה האנרגטית בתוך החיים שלי, של מה שנכון לי, של לראות את היש בתוך החיים שלי. אז הסיטרין, כשאני אומרת שהיא אבן שפע, בעולם של הוודו זה נורא נחמד להגיד, אוקיי, אז תשימי סיטרין בענק, וזה כיף, אם יש לי מישהי שפותחת עסק, אז אני אביא לסיטרין לשים בקופה, רואי, גם אתה צריך אולי סיטרין לשים לך אחר כך בקופה. זה נחמד, אבל זה לא הסיטרין שעושה את העבודה, זה התדר שאני מבינה, שאני באורביט עכשיו, של להיות מחוברת למעגל השפע בחיים שלי. אז הסיטרין מצד אחד היא באמת אבן של שפע, ומצד שני היא עובדת ביחד עם הטורמלין, ביחד עם מה בא לי פתאום הטורמלין נדחפה, אבל בטח אני צריכה להגיד עליה משהו. ביחד עם הטייגר איי, הסיטרין עובדת על מקלט השמש, וזאת מקלט, זאת צ'קרה מאוד מאוד חשובה, כי אני מחזיקה פה מחסנים ודברים לא מעובדים, אז אני צריכה קצת בעזרת הסיטרין לשחרר את מה שלא משרת אותי, ופרדיגמות ודברים שיושבים אצלי תקועים, כדי שאני אהיה פתוחה אל השפע. אז המשולש הנפלא לתהליכים של עבודה, זה, אני חוזרת, זה טייגר איי, זה אגת תורתלה, וזו הסיטרין, זה השילוש הקדוש, אבל כמובן למשל, דרך אגב, אני יכולה לספר לך, שכשאני פרשתי מהבנק, אולי זה הזמן להגיד, הייתי נורמלית פעם, ניהלתי בנק, ניהלתי את משאבי אנוש של בנק לאומי, היו לי אלפי עובדים וכמה עשרות שקלים של משכורת, ובאיזשהו שלב היה מקסים ונהדר ונפלא, ותקופה שמורה ונצורה היטב בליבי, אבל כבר 16 שנים שמאז, לפני 16 שנים התחלתי ללמוד ולהתפתח בתחום, ומתישהו הרגשתי שזה הזמן ללכת הלאה,
וביום שהתפטרתי מהבנק, שזה היה לפני 8 שנים, הלכתי לסטונג', אני לא יודעת אם את מכירה אותם, כי את ירושלמית, אני מתבלבלת או שאת באמת ירושלמית, נכון? ירושלמית, אבל את כל הקריסטלים קניתי אצלהם. אוקיי. אז בדרכי לסטונג' לרעיון, כי היה לי רעיון מדהים, אמרתי, אני מכירה את כל השוק, כל ההייטק היו לקוחות שלי, ניהלתי את ההייטק של בנק לאומי, אז כולם היו לקוחות שלי, אמרתי, נהדר, אני רוצה להחדיר לשוק רעיון שבחגים, ראש השנה ופסח, במקום קופונים ומגבות וקומקומים, ייתנו שי קריסטלים. זאת אומרת, זה היה הרעיון שהיה לי, וחברתי עם אדם ושני בסטונג' והלכתי אליהם לרעיון עבודה, להיות מנהלת לקוחות עסקיים שלהם. והייתי לקוחה שלהם, כמוך נגיד, ושכנעתי אותם ונולד רומן, ובסוף הרעיון אני מראה לשני, אני ככה מוציאה מכיס, אני אומרת לה, תראי מה לקחתי לשיחה שלנו, לקחתי הגת תורתלה. אז היא אומרת לי, תראי, גם אני מחזיקה הגת תורתלה לקראת השיחה, ששתינו התפוצצנו מצחוק ומאז אנחנו אחיות. אז זה השילוש. אבל עוד אבנים יכולות להתאים, אבנטורין יכולה להתאים לנו להיות ברוגע ולקבל את הדברים, והאבנים הכחולות, הגת בלו לייס, את מכירה? כן, קיבלתי ממך אפילו אחת קטנה, מתנה. מתי? בשקתי? לא בשקתי, באיזה סמינר קודם שעשית בראשון. אוקיי. טוב, אני מתנצלת, אני עושה כל כך הרבה, אז אני לא בדיוק זוכרת, אבל אני זוכרת אותך בוודאות, אין בעיה, אבל לא זוכרת מי לקח מה. אז הגת בלו לייס, אם יש לך אותה, היא נהדרת, כי היא לתקשורת, והיא חומלת, והיא מרגיעה. את יודעת, היא בדיוק כמו הגלים שנמצאים פה מאחורינו ברקע, מרגיעה וזורמת, ואז אם אני באה לתוך אותה עבודה שאני רוצה לעשות, שהיא תהיה מוכוונת ומתאימה אליי, ואני באה באוריינטציה של רוגע, באוריינטציה של שפע, שברור לי מה אני מחפשת. אפרופו, גם אמתיס יכולה להיות לך טובה אם יש לך באוסף. לא, כמה עשרות. כמה עשרות. יופי, אז אמתיס יכולה להיות לך מאוד חיובית בקטע שאת מכוונת את המטרות שלך, שלאן את הולכת ביחד עם הטייגר איי. וואי, איזה יופי. עניתי או שהתברברתי או שיש לך עוד שאלה? הבעיה שלי, כמו שאמרת בהתחלה, היא המיקוד. כי אני... יש לי. גם אני החלטתי לעזוב את ההייטק. אוקיי, אז יש לי עוד 2 דקות לסיום, אז אני אומר משפט אחד. תעבדי במיקוד עם הארגונייטים, אוקיי? כי הם יעזרו לך לעשות את המיקוד, והשידור שלנו מסמנים לי כאן וואו, אני לא מבינה איך לקחו 5 דקות ויסיימו, אז בואי נגיד יפה, תודה רבה. אנחנו יכולות להמשיך לדבר, תודה לך. תודה לי. מעולה, חן שהתקשרת. אני מבינה שהשידור שלנו הולך וממש יש לנו דקה לסיום. אז קודם כל תודה רבה שהייתם איתנו, תודה רבה לקריסטלים שהשתתפו, תודה רבה למאיה שהייתה איתי בספונטני שלה, תודה רבה ליונתן שלא היה כאן, אבל בסדר, האנרגיה שלך פה, רואי שעשית עבודה יוצאת מן הכלל להנחות אותי, זו התרגשות גדולה כי זה שידור ראשון עבורי, אבל יהיו עוד, אנחנו כבר נסגור את הדברים הללו. למי שרוצה עוד פרטים, תופיע כאן שקופית, אפשר להיכנס לאתר שלי, אני אתמול בדיוק השקתי את האתר החדש שלי, מוזמנים להיכנס אליו, אפשר להקליק את השם שלכם, תאריך לידה שלכם, ותקבלו ממני מתנה אינטרנט מבוססת קריסטלים עם מזל, קריסטל מזל הלידה שלכם, וממש תודה רבה ולהשתמע. ואם יש לכם קריסטלים, תהרו אותם, תחברו אליהם ותאהבו אותם. חן, שלום ולהתראות.